שלום, שמי טוליק, אני הבעלים של קהילת החשדניסטים בפייסבוק, קהילת יזמי אונליין הכי גדולה בארץ, והמפיק של הכנס הקרוב למכור בלי בושה. למה למכור בלי בושה? זה תמיד בסוף. אני יכול לראות לכם שלושה דברים, מה הולך להיות בכנס, טיפה לפניו והמרצים, למה כדאי לכם לבוא, למי זה מיועד. קודם כל הכנס ב-26 במרץ, יום חמישי בשעה 2 בעצם מאמריקה, הולך את האירוע הראשי. שלוש שבועות לפני תתחיל סדנת פייסבוק בקהילה סגורה שכבר מתאימים בעשרות אנשים להיכנס ולהתחיל בחמישי ושלישי. יהיו בה נטוורקינג, תכנים מיוחדים למרצים, שאלות והמון המון תוכן שהיה עולה אלפי שקלים בכל הסרט. מי המרצים? קודם כל אני, קודם כל טיבלמן, מתעסק עם מכירות בעשר שנים, יזם שש שנים, מכשיר לצוותי מכירות שלי בעצמי, מוכר בשיטה קצת שונה. אני ראיתי קובעי התנגדויות, מתמחה בתחום הנדל"ן ואחד מיוצאי המכירות הגדולים בארץ, מאמין ערכים ומנטורים במכירות בהיפה הכי גדולה בארץ. אריק צור, 10 שנים ניסיון מכירות בארץ ובעולם, היום בעלים של קבוצת הפייסבוק הכי גדולה בארץ, סודות המכירה לישראלים. רון מנדלמן, מקים צוותי מכירות ובעל קורס הכשרה לאנשי מכירות. ויניב דטיניו, שמגיע לנו מהולנד, ואיך לדבר על מכירות, וואטסאפ, ולמה זה הדבר הבא ב-2020. עכשיו, למה כדאי לכם לבוא? למה לבוא, לקום, להגיע לאירוע כזה? קודם כל, אם אתם מתעסקים במכירות, אם אתם בעלי עסקים, שזה בעצם מי שהולך להגיע לכנס, בעלי עסקים, יזמים, פרילנסרים, יש לכם צוות מכירות ואתם רוצים לתת לתוכן, יום גיבוש, זה המקום. אתם גם הולכים לקבל בסדנה לפני וגם באירוע תכנים שהעלות שלהם הייתה באופן אחר, אלפי שקלים בכרטיס אחד. זה אירוע שהוא לא אירוע שכל זה מתגלגל ואנחנו עושים אותו. אירוע אחד פעמי שצריך את המרצים באמת הכי טובים בארץ בתחום הזה. ולמה למכור בלי בושה? נגיד לך את האמת, הרבה בעלי עסקים מתביישים למכור, מתביישים לבקש את המחיר שמגיע להם, וזה המון עניין שהם מאוד מגבילות, זה המון עניין שהם לא יודעים איך להציג את המוצר, זה לא עניין של איך לבוא ללקוח, לתפוס את הלקוח, מתי אולי מתי שהוא לא עסוק, המון דברים. אנחנו הולכים ללמד את כולם בעצם איך למכור את המוצר במחיר הכי מקסימלי, לתת ערך הכי גבוה, וממליץ לכל אחד שמתעסק עם מכירות, להיות איתנו ב-26 מרץ, וגם לפני כמובן, יש לכם פה למטה את הפרטים, יכולים להיכנס, תודה רבה, אני הייתי טוליק, ונתראה, יאללה ביי.